אנחנו נמצאים עכשיו בלב ירושלים. כתוב, בונה ירושלים השם, נדחי ישראל יכנס, קיבוץ גלויות. אבל גם כתוב, יש פסוק שממשיך ואומר, שמתוך בניין ירושלים, הרופא לשבור אליו ומחבש לעצבותם. העצבות זה חלק מקללת אדם הראשון. בעצבון תאכלנה כל ימי חייך, בזיעת אפיך תאכל לחם, וגם בעצב תלדי בנים. כל העצבות, כל קליפת העצבות, היא חלק מהקללה. וכל בניין ירושלים הוא תיקון של קללת אדם הראשון. לכן כל הפרק עוסק ב... אסם גבולך שלום, חלב חיטים יסביאך, שזה הכל תיקון, תיקון לקללת אדם הראשון של בזיעת אפיך תאכל לחם, ואיבה אשית בינך ובינה, והוא עם שולבך. יהיה רצון שבאמת נזכה לאור הגדול, במקום האור שנהיה... וראו גויים צדקך וכל מלכים כבודך, יהיה רצון שאורה של ירושלים יצא מסוף העולם ועד סופו, אמן ואמן. אמן.